עכשיו בזמן הקיץ הרבה שואלים מה עושים שהכל, כל הניסיונות מאוד מתגברים. היסוד של הכל זה הצעקה, המחאה והדיבור עם הקדוש ברוך הוא. ואפילו אם חלילה מתגבר על האדם הניסיון והוא לא מצליח להיות צדיק גדול, מה שרובנו ככולנו לא מצליחים להיות צדיקים גדולים, הנקודה שלנו זה לא להפסיק לגלות לפני הקדוש ברוך הוא את הרצון שלנו להיות צדיקים. ואת אנחנו מבקשים ממנו, אנחנו רוצים, כל עוד האדם, כך שמעתי מהצדיקים, כל עוד האדם נלחם הוא תמיד מנצח. אפילו אם עכשיו בפועל הוא לא הצליח, אבל אם הוא נלחם על הנקודה הזאת, הוא נקרא מנצח ולא נקרא מפסיד. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.